שחר, מה קורה אחי? הקטע שלך עבד בזמן, מה קורה לי? מצטער אחי, נרדמתי. הנה, קח את זה בעיה. אין בעיה, אין בעיה. תפנה את הכל, תפנה, יאללה. פאדי! מה? איפה אתה? מה שעה? שעה 6 עכשיו. מה קורה? לנו הגענו כדי. איפה כולם? איפה כולם? אני אגיד לך איפה כולם. שחר לא הגיע, דורין לא הגיע, אבלין לא הגיע, ויוסי הזבל הזה גם לא הגיע. גם יוסי הזבל, אין לו יוסי. רגע, מי זה יוסי? חבר שלי היה אמור לבוא לראות את ההצגה, כנראה לא תעורר בבוקר הזבל הזה. וואי! יוסי, תמיד הוא עושה אותו קטע. אבל למה הם לא הגיעו על השעה? תגיד לי. אני אגיד לך למה לא הגיעו. אחד שכח את האישור כניסה לבית סוהר, אחד שכח את הראש, ואחד נסע לאילת, וחסרים לנו 5 שחקנים, ובלעדיהם אפשר לעשות כלום, ואלה חברים שלך להצגה. וואי! בבקשה. מה הולך? אהלן שחר שלי. מה קורה? איפה היית? אחי, איזה יום מטורף היה לי, התחלתי אותו במילואים, אחרי זה נסעתי לחיפה, 180 קמ"ש כל הדרך. לא, מי מעניין כמה נסעת 180, 190, 200 קמ"ש? נסעת לאילת, לחיפה. תכל'ס, איך הייתה ההופעה? היה בן זול, הפאדי, חבל. מי מעניין ההופעה שלך? מה שמעניין להגיד לך שאתה בן אדם חסר אחריות, זה מה שמעניין להגיד לך. פאדי, אני לא צריך לשמוע ממך שאני חסר אחריות. אתה יודע מה ההיכרות שלך איתי שאני לא חסר אחריות? זה אני אומר לך. מה, אני פה אני נותן 300%. אז מה, גם אני נותן 300%. אפילו ויתרת על הקנטינה שלי ביום שני. יאני, ביום שני הקנטינה היה סגור. שמע, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. אני ביום ראשון דואג לעשות כל הסידורים שלי, בגלל ביום שני אני לא מספיק לעשות שום דבר. רגע. אני באה לפה כי אני רוצה להיות פה, אבל אני לא יכולה לתכנן את החיים שלי לעוד שבוע. בדיוק. תשמעי, אני רוצה להגיד לך דבר. אני לא רוצה להרגיש שמישהו עושה לנו טובה. ההצגה הזאת, גם אני יכול לעשות אותה עם החברים, הדיירים שלי, ולא צריכים סטודנטים. לא רוצים להרגיש שמישהו עושה לנו טובה, בסדר? זה לא הכוונה שלי. כן, לא הכוונה שלי. אבל אני מרגישה חוסר הערכה, שאומרים לי שאני לא שמה מספיק מעצמי בתוך הפרויקט. בדיוק. תשמעי, אני מעלה את זה כי זה אכפת לי. גם לחברים שלי אני לא מוותר, טוב? יש הבדל. איזה הבדל? גם אתם יש לכם תיק על הגב, אז מה? אתם רואים אותנו חופשיים, וכאילו יש לנו מלא זמן. טוב, אני חושבת שכל אחד צריך לשאול את עצמו עד כמה הוא מחויב. ואם הוא לא רוצה להיות פה, אז לא צריך. בדיוק. את יודעת מה? קוסם מהאובייקט הזה, לא צריך. כוס עמוק. כוס עמוק. הלו, פטרו! מה? לאן אתה הולך? זה לי חדר כושר השאפתי. מה, אני לא אלך גם? קוסם בגן כמובן. קוסם. גם יוסי הזבל לא הגיע.